שלום, הרב סולובייצ'יק בספר שלו על התשובה מדבר על שני תהליכים שונים שקורים לכל אדם כאשר הוא נכנס לתהליך אמיתי של תשובה. ובשביל להסביר את התהליכים הללו, אני רוצה לתת דוגמה אחת פשוטה. אדם עולה לאוטובוס ובטעות דורך על הרגל של אדם מסוים. הוא מבקש ממנו סליחה מכל הלב, הוא מתרצה, הוא מבקש ממנו שיסלח לו, והאדם הזה באמת סולח לו. אבל האדם הזה עדיין חווה כאב. גם אחרי שהוא סלח בלב שלם, הכאב עדיין נוכח שם. הרב סולובייצ'יק מדבר על שני תהליכים. מדבר על תהליך הסליחה ובקשת הסליחה, אבל מדבר על תהליך נוסף. הוא מדבר על תהליך של העלמת הכאב. זה שאני סלחתי לך לא אומר שעדיין לא כואב לי. זה שאתה שברת לי משהו בבית ואני באמת סלחתי לך על זה, לא אומר שהדבר הזה עכשיו תוקן והוא חזר להיות על המדף. הרב סולובייצ'יק מדבר על שני תהליכים שונים בתהליך התשובה. התהליך הראשון, עצם בקשת הסליחה והסליחה של מי שמבקשים ממנו, והתהליך השני הוא תהליך הטהרה, התהליך שמדבר על העלמת הכאב, על חיבור השברים, וזה בעזרת השם יהיה הנושא שלנו, בעיקר על התהליך השני של הטהרה, של העלמת הכאב, של היכולת שלנו לעשות תשובה, מה שנקרא תשובה עילאה, תשובה עליונה יותר, תשובה גבוהה יותר, ועל כך בעזרת השם נעסוק בתוכנית אלול במדרשה, בשיעור על התיקון של איש התשובה של הרב סולובייצ'יק.